עכשיו אנחנו נמצאים ליד אחת מהצ'יפנות מיוחדות ומוכרות פה באזור. אתם יכולים לבוא לכאן, זה עובד משמונה בבוקר לשמונה בערב, ולשתות ככה לנוח ולעשות מנוחה קצרה בין הקניות ובין הרצון לנסוע שם. אז אנחנו מזמינים אתכם להזמין, יש פה מיוחד הזה של קפה מתה, יש פה קפה טורקי ישראלי של אלי, אז בבקשה תבואו. הנה יש לנו פה, כמה זאת? מריה, מריה מביאה לנו כל דבר שאתם רוצים, יש לנו מכונה אמיתית של לטחון קפה, אתם בוחרים איזה קפה אתם רוצים, ערביקה, טורקי, יש פה מבחן ענקי של הקפה, מכינים את זה על המקום ומכינים לכם ממש, ועכשיו אני מזמינה אתכם לשתות יחד איתנו.